מצטרף אלינו פרופסור רן סגל, איש מכון ויצמן, שלום לך. שלום, בוקר טוב, אלכס. טוב, פרופסור סגל, אנחנו מדברים כל הזמן ומנסים להבין את המגמות, ולפי המודל שלך, שלכם, על מה צריך, למה צריך לשים לב הבוקר הזה, לקראת השבוע, שבועיים הקרובים. כן, אז אנחנו מנתחים את המגמות, באמת רואים שבשבועיים האחרונים, כלומר, מאז שביצענו את ההקלות, אמרנו שזה ייקח זמן לראות את ההשפעה שלהם, היום אנחנו מתחילים לראות את ההשפעה, ואנחנו אכן רואים האטה משמעותית בקצב הירידה. אם היינו במקדם הדבקה כזה, שלמעשה כל שבוע ראינו ירידה בחצי מהמאומתים, עכשיו אנחנו כבר רואים ירידה במאומתים בחצי פעם בשבועיים, ולמעשה מקדם ההדבקה עבר אפילו את 0.8, כלומר אם היום היינו צריכים לקבל החלטה האם לבצע את שלב ההקלות הבא, זה היה כבר הופך למאוד גבולי. כלומר, בעוד שבועיים, כשאנחנו נבחן את ההשפעה של ההקלות הנוספות שביצענו רק אתמול, שאת ההשפעה שלהם באמת אנחנו נראה בעוד כ-10 ימים, כרגע לא ניתן לומר, כרגע אפשר לשים סימני שאלה על האם אנחנו נוכל ללכת אל השלב השלישי, למעשה. אנחנו עלולים למחוק את תוצאות הישגי הסגר, יש מי שיאמר, אם נמהר לפתוח עוד קצת ועוד קצת? התשובה היא כן, אנחנו, הישגי הסגר, אנחנו היינו בכמות מאומתים מאוד מאוד גבוהה, אנחנו היינו במעל 6,500 בממוצע יומי, רק לשים את הדברים בפרספקטיבה, היום אנחנו נמצאים 6 שבועות אחרי שהטלנו סגר, היום מספר המאומתים היומי עדיין גבוה מזה שהיה בשיא הגל הראשון, בשיא של הגל הראשון, אוקיי? זה רק מראה כמה גבוה אנחנו הגענו. עכשיו, אם אנחנו נהיה במגמה של התפשטות, אז אנחנו בסופו של דבר, לאחר שבועות מספר, אנחנו עלולים גם למחוק את הישגי הסגר, אנחנו לא שם כרגע, אנחנו רואים את המשך מגמת הירידה, אבל אני אומר, יש האטה משמעותית בירידה. אז עכשיו, בוא נדבר באמת על, על התחזית שלכם. לצורך העניין, אנחנו כבר שבועיים אחרי הגנים, אנחנו חצי שבוע לתוך, חצי שבוע, יום שני של פתיחת א' הדלת, איפה אנחנו נהיה בעוד שבועיים? האמת שבאמת שקשה לומר, בואי נגיד, בקצב הנוכחי שאנחנו נמצאים בו עכשיו, אנחנו ייתכן ותוך שבוע נגיע אל היעד הבא שאומר 500 מאומתים ביום, אבל זה בתנאי שמקדם ההדבקה יישאר כפי שהוא היום, שזה 0.8, יש סיכוי לא רע בכלל שבעקבות הפתיחה גם של הקוסמטיקה והמספרות וכיתות א' הדלת, שזה למעשה האירוע הכי משמעותי, יש סיכוי שמקדם ההדבקה ימשיך ויעלה, ואם הוא יעבור את ה-0.8, גם לא נגיע אל 500 מאומתים בעוד שבועיים, וגם אם מקדם ההדבקה 0.8, זה מעל מה שנדרש כדי ללכת אל השלב השלישי, ולכן אני אומר, נכון לעכשיו, יש סימני שאלה לגבי פתיחת הקלות נוספות שאמורות להתבצע על פי התוכנית, כשאתה אומר, בעוד שבועיים, כשאתה אומר, אבל זה בתלות בתחלואה. שלב שלישי, יש הרי את שלב 2ב, מה שנקרא, או 2ג, אני כבר לא סופרת, חנויות הרחוב. אתה אומר שאולי צריך קצת לחכות גם לפתיחה הזאת? תראי, לגבי הפתיחות, אנחנו כל הזמן אמרנו, וזה גם מופיע במתווה היציאה, חייבים להמתין שבועיים בין צעד לצעד. אנחנו גם רואים עכשיו שרק, למעשה רק עכשיו אנחנו רואים את מלוא ההשפעה של ההקלות הקודמות. אם אנחנו נתחיל לחורר את המתווה של היציאה ונתחיל לבצע הקלות נוספות, לא בפרק זמן, פרקי זמן שהן פחות משבועיים, זה בדיוק המתכון שבסוף יכול לגרום לנו למחוק את הישגי הסגל. אז צריך להגיד פרופסור סגל, אתה אומר צריך, לא צריך לחורר, אבל כבר ראינו את החורים האלה כשבתי הכנסת נפתחו, אמנם בהגבלות, אבל נפתחו הרבה לפני המועד המקורי שלהם. נכון, למעשה, כן, ועוד פעם, אני אומר, אנחנו רואים את ההשפעה בסך הכל, תראי, אם מסתכלים במגמות, אז חייבים לומר שהזכרת את בתי הכנסת במגזר החרדי, שם אנחנו כרגע, זה המגזר היחיד שבו אנחנו כרגע לא רואים עלייה, למעשה מקדם ההדבקה הוא מאוד מאוד נמוך שם, הוא הכי נמוך, הוא 0.6, נקודה מעניינת שיש לומר שם, אנחנו מעריכים שמשהו כמו 25% מכלל המגזר החרדי כבר נדבק. עכשיו, אם אנחנו מוסיפים לזה את העובדה שכנראה, על פי גם מחקר מאוד אופטימי
שיצא לאחרונה מארצות הברית ממאונט סיינאי, כנראה שהדבקות בפעם השנייה הן די נדירות, אם אנחנו מחברים את זה, זה אומר שייתכן ול-25% מהציבור החרדי יש בעצם חסינות. אז אני רוצה להתעכב על הנקודה הזאת, כי יש מי שישמע אותנו עכשיו, חסידי חסינות העדר, ויגידו, הנה, הטקטיקה של החרדים, טקטיקה, הזרימה של החרדים הצליחה. איך עונים להם? לא, אז חשוב לציין, אני חושב שלא החרדים ולא באף מקום בעולם, אף אחד לא מתקרב לחסינות עדר, אבל צריך להבין גם חסינות עדר, זה לא מושג שהוא בינארי כן או לא. כן. זה, יש תופעה שהיא למעשה ככל שיותר אנשים נדבקו, כך רמת החסינות של האוכלוסייה עולה. עכשיו, אם אנחנו עושים רגע את החשבון הפשוט, כ-25% מהציבור החרדי כנראה נדבק, זה אומר שזה ישפיע, שהאפקט של זה על מקדם ההדבקה יהיה בערך 25%. באמת שאם היום מנתחים את ההבדלים בין מקדם ההדבקה במגזר הכללי החילוני לבין מקדם ההדבקה במגזר החרדי, ההפרש הוא למעשה בדיוק 25%. כלומר, יכול להיות שהחסינות החלקית הזאת שנוצרה אצל רבע כרבע מהציבור החרדי, היא זאת שתורמת להורדת מקדם ההדבקה במגזר החרדי. עכשיו, את העלייה אנחנו רואים בבירור במגזר החילוני, החילוני והכללי, שם אנחנו מעריכים שסדר גודל של אולי 7% מהאוכלוסייה נדבק, כלומר חלק אחוז מאוד מאוד קטן, ובמגזר הערבי, יש לומר, שם אנחנו גם רואים למעשה שם מקדם ההדבקה הוא קרוב ל-1, אנחנו גם רואים אפילו איזושהי עלייה במספר החולים קשה, ישנה מספר יישובים שבהם יש התפשטות, שמקדם ההדבקה הוא מעבר לאחד. כל היישובים האלה הם כרגע במגזר, בחברה הערבית, או שגם יש יישובים במגזר היהודי, חילוני, שמדאיגים אתכם? אז רובם במגזר הערבי, בתוספת לזה שכמעט כל היישובים עם אחוז הבדיקות החיוביות הגבוה ביותר, הוא גם במגזר הערבי, וגם אצלם מבצעים הכי פחות בדיקות. כלומר, יש שם תחלואה חבויה ככל הנראה, אבל לשאלתך, ישנם גם מספר יישובים שבהם אנחנו רואים התפשטות, אפילו מקדם הדבקה מעל אחד, עדיין עם מספרים קטנים, אבל במגמה של התפשטות זה אנחנו רואים במודיעין, אנחנו רואים בנתניה, אנחנו רואים מקדם הדבקה סביב אחד, אז ישנם בכמה אזורים בחיפה, ישנם מספר אזורים גם ביישובים חילונים שבהם אנחנו רואים למעשה מקדם הדבקה שהוא גם סביב אחד ואפילו כבר מעבר לזה. בחלק מהמקומות אנחנו בהחלט רואים את ההשפעה של ההקלות האחרונות שעשינו, ולכן מאוד חשוב כדי לשמור על הישגי הסגר, כן. לשמור על מתווה היציאה ולהמתין שבועיים בין שלב לשלב. אבל שיקשיבו, טוב, עוד מעט אני רוצה לשאול אותך גם קצת על ילדים, אבל עוד לפני זה היישובים היותר, שיותר מדאיגים כרגע. כולם, עד כמה שאתה מבין, הם אזורים שהם בסגר, אזורים מוגבלים, או שהייתם ממליצים לסגור הרבה יותר יישובים כרגע? אני חושב שרוב היישובים המדאיגים כרגע הם יישובים במגזר הערבי, כמו שאמרנו, שם אני חושב שאנחנו חייבים להגביר את הפעילויות של איתור מאומתים, אנחנו חייבים להגדיל את מספר הבדיקות, זה לא ייתכן מצב שבו היישובים שכרגע נראה שהתחלואה בהם הכי גבוהה, שזה יישובים במגזר הערבי, לא ייתכן ששם אנחנו בעצם מבצעים הכי מעט בדיקות, שם אנחנו צריכים לבצע כמובן הכי הרבה בדיקות, זה ברור שיש שם תחלואה חבויה, גם כי אחוז הבדיקות החיוביות גבוה, גם כי אין הלימה בין מספר המאומתים לבין מספר החולים קשה, ושם צריך להגביר את המאמצים. עכשיו, צריך לומר, אם דיברנו קודם לגבי השלב הבא, אני רק מזכיר שמתווה היציאה כרגע הוא לא מתווה יציאה דיפרנציאלי, כלומר, הליכה לשלב השלישי תתבצע בהתאם למספרים ונתונים ברמה הארצית. אם מספר המאומתים היום בחברה הערבית הוא כשליש מסך המאומתים, אם אנחנו נבצע שם יותר בדיקות כפי שצריך לעשות, ואם אנחנו חושבים אכן שיש שם יותר תחלואה חבויה ונאתר שם יותר מאומתים, המספר של המאומתים בחברה הערבית עשוי לעלות, ובעצם להפריע
ליציאה, להליכה לשלב השלישי. אוקיי, טוב, אנחנו מקווים שבאמת ילכו להיבדק. אני רוצה לשאול אותך באמת על ילדים. גני הילדים נפתחו לפני קצת יותר משבועיים, כיתות א' ד', וכל הזמן שמענו שילדים פחות מדביקים, ואתמול יש מחקר חדש שאנחנו שומעים עליו בארצות הברית, על זה שנתוני ההדבקה של ילדים שמדביקים מבוגרים, הם לא פחותים בהרבה ממבוגרים שמדביקים מבוגרים. נכון, לגבי הילדים, יש באמת בספרות לכאורה סתירות בין, כמו שאמרת, שומעים שילדים כן מדביקים, לא מדביקים. מהנתונים שיש לנו בישראל, בניתוח שנעשה החל מהראשון לספטמבר, כשפתחנו עם רמת תחלואה גבוהה, אנחנו מעריכים שילדים מדביקים וילדים נדבקים, גם בגילאים הצעירים, גם בגילאי 0 עד 5, כנראה ברמה לא פחותה מזו שאנחנו רואים בילדים יותר מבוגרים, וכנראה לא ברמה פחותה מזו של המבוגרים. ברגע שפותחים את מערכת החינוך עם רמת תחלואה גבוהה, כמו שהייתה בראשון לספטמבר, עם 1,500 מאומתים ביום, אנחנו נראה שמערכת החינוך יהיו בה הרבה הדבקות, והיא גם תתרום משמעותית להמשך ההתפרצות, כפי שהיה כאן בראשון לספטמבר. לכן, אני חושב שהנתונים הם חד משמעיים, בטח במדינת ישראל, וגם זה עולה בהרבה מקומות בעולם. אני חושב שהסיבה שיש לכאורה נתונים סותרים, זה בגלל שבאופן כללי, אירועי הדבקה הם אירועים יחסית נדירים, אנחנו יודעים שזה קורה בהתפרצויות, וכאשר פותחים מערכת חינוך עם רמת תחלואה די נמוכה, כמו שעשו בו ביוני, כן. לא יהיו הרבה אירועי הדבקה, כמו שבאמת לא ראינו כאן, אבל כאשר פותחים מערכת חינוך בראשון לספטמבר, אז אנחנו נראה, כפי שראינו, הרבה אירועי הדבקה, וצריך להוסיף את העובדה, שבילדים, אחת הסיבות שאנחנו פחות רואים ופחות רואים את התחלואה, זה בגלל שאנחנו פחות מאתרים, אנחנו גם פחות בודקים את הילדים, סך כל הבדיקה של המטוש היא בדיקה לא נעימה, הורים מהססים יותר לבדוק את הילדים, אז אתה מעריך? זה שילדים הם פחות עם תסמינים. כן, אבל אתה מעריך שעכשיו פחות אנחנו נראה בעצם עלייה משמעותית בתחלואה, כי ילדים אולי ידביקו את המשפחות שלהם? תראי, אם מנתחים עכשיו את השבועיים האחרונים, אז יש לומר, במגזר הערבי, אגב, אנחנו רואים עלייה משמעותית בהדבקות בגילי 0 עד 5, במגזר הכללי אנחנו לא רואים את זה, אבל כאן נשאלת השאלה, האם אנחנו לא רואים בגלל שלא מבצעים מספיק בדיקות אצל הילדים, וגם בגלל שלא יודעים את מי לבדוק, בגלל שהם פחות מפתחים תסמינים, אבל אנחנו רואים שאין ספק שאחד האירועים הכי משמעותיים שעשינו בשלב ההקלות היה פתיחת גני ילדים בגיל 0 עד 5, ואנחנו רואים את ההשפעה שזה עשה על מקדם ההדבקה, אנחנו רואים עלייה מאוד משמעותית, כמובן זה לא רק הגנים, נפתחו גם דברים נוספים, אבל זה בהחלט היה אירוע משמעותי, אז אני חושב שהמסקנה מזה היא כן, שההדבקות שקרו בבתים התפשטו גם דרך הגנים וחזרה לבתים, וזה מה שתרם גם לעלייה במקדם ההדבקה. אז מה התשובה שלך לאנשים שקוראים לפתוח עוד ועוד את מערכת החינוך? אוקיי, אז לגבי, תראה, קודם כל, אני חושב שמערכת החינוך, יש, צריכה להיות באמת בראש סדר העדיפויות שלנו, גם כי זה, כי זה החינוך של הילדים שלנו, זה הבריאות של הילדים שלנו, מעבר לכמובן התרומה של זה לכלכלה, אבל יש דברים שאפשר לפצות עליהם בכסף, כמו לבעלי עסקים, אבל יש דברים שלא ניתן לפצות עליהם בכסף, וזה מערכת החינוך, ולכן אנחנו חייבים למצוא דרך להפעיל את מערכת החינוך. עכשיו, יחד עם זה, צריך להבין שמערכת החינוך זה אירוע משמעותי שיכולות להיות בו הדבקות, אבל לכן ניתן לחשוב על מתווים שבהם אפשר לפתוח את מערכת החינוך. למשל, אם אנחנו נפתח את מערכת החינוך ביישובים שהם ירוקים, כלומר ביישובים שבהם מקדם ההדבקה כרגע מאוד נמוך, כן. אני חושב שזה אירוע שניתן לעשות, יש גם הבדל ונקודה מאוד מעניינת לגבי מערכת החינוך. כשאנחנו דיברנו על פעילות דיפרנציאלית והרמזור, אז עלו טענות שאלה אם כן אתה ממש מחתר ערים ומאוד מגביל את הכניסה והיציאה מהערים, אז למעשה עיר אדומה בסוף התחלואה ממנה תתפשט לערים אחרות. וזאת נקודה נכונה, כלומר, אם לא עושים סגר, וראינו שהיה מאוד קשה לבצע סגרים על ערים, כן. אז יש הרבה ערבוב בין הערים, אבל מערכת החינוך זו דוגמה ייחודית, בניגוד למשל לקניון בעיר, שאליו מגיעים אנשים מהרבה אז מערכת משפט, החינוך כן, אנחנו חייבים לסיים. כן. כן, מערכת החינוך בקירוב ראשון היא מערכת
שהיא בעצם מאוד מקומית לעיר, ואם התחלואה בעיר היא נמוכה, אז ייתכן מאוד שאפשר לפתוח את מערכות החינוך בעיר בצורה בטוחה. כלומר, מתווה שבו אנחנו פותחים את מערכות החינוך בערים ירוקות, הוא מתווה של הערכתנו יכול לעבוד גם אם יש רמת תחלואה יותר גבוהה בשאר המדינה. פרופסור רן סגל, תודה רבה על כל התשובות האלה, תודה ששוחחת איתנו. תודה רבה, אלכס, בוקר טוב.